יכירו את אלקיינוס, לא רק גלקסיה עצומה, אלא אלוף היקום הנצפה. למה אלקיינוס? בואו נחקור את היקף הגלקסיה המדהים שלה ואת מקומה בקוסמוס. היקף הגלקסיה מגיע למיליוני שנות אור, והיא מקיפה את עצמה ברצועות אור ואנרגיה. המסת והכוח של אלקיונאוס מאפשרים לה להשפיע על גלקסיות סמוכות ולמשוך אותן. אלקיונאוס גם משפיעה על קצב התפשטות היקום, מסמלת את עוצמתה הלא נתפסת. אין ספק, אלקיונאוס היא אלופת הכבדים של היקום הנצפה, מובילה בכל פרמטר. הצטרפו אלינו בטיול הבא ביקום הנפלא שלנו. אל תשכחו להירשם לערוץ לעוד הרפתקאות קוסמיות.